הפנים שלו חסרות הקמטים והשיער החום השופע הראו שגם הוא ביקש להיראות צעיר, ועשה שימוש בהשתלות שיער וזריקות בוטוקס. הוא קם כשנעמדתי מולו. אך לא רציתי את כל הרשמיות, וביטלתי את האפשרות ללחיצת יד. הוא שאל מה ארצה לאכול, והזמנתי פיצה מרינרה בכדי להוריד אלכוהול. קיוויתי שאף אחד לא נמצא במסעדה ומצלם אותי. הדבר האחרון שרציתי זה שיחשבו שאני לוקחת עצות מהמאמן הקודם של טוטנאם. אז זהו קטע מסיפור קצר שכתבתי במיוחד לאסופה "שבת הייתה שבת", בעריכתו של דודו בוסי. בספר תמצאו את מיטב הכותבים שאתם מכירים, וגם קולות חדשים ומופתיים, גם גברים וגם נשים, שזה מאוד חשוב. וכדי שהספר יצא לאור אנחנו צריכים אתכם. אז יאללה, תיכנסו לקישור המצורע בתגובה הראשונה. והזמינו אותו במחיר מוזל, ושיהיה בהצלחה עם הסופה, כי כל פרסום על כדורגל שהוא ספרותי, הוא חשוב מאוד, יש בו הרבה יותר עומק, ואפשר ללמוד יותר בצורה מאומנותית על היצירה. אז שבת הייתה שבת ברכתותו של דודו בוסי, תזמינו אותו ועשו לנו טוב, ויאללה, בשורות טובות, וקדימה טוטנעם.